ערב טוב לכולם. היום אנחנו נדבר על פסיכולוגיה של ההצלחה. בסדר? פסיכולוגיה של ההצלחה. פירוש הדבר, לפעמים אתה מרגיש במקום חשוך. אתה מרגיש שקברו אותך. אבל האמת ששתלו אותך. מה ההבדל? ההבדל הוא שאחרי ששותלים אותך, אתה מתחיל לצמוח. אתה מתחיל לגדול, אתה מתחיל להתפתח. למרות שלכאורה הסיטואציה אותה סיטואציה, אני תחת האדמה. ואנחנו נלמד היום, בעצם זה ספר שנקרא מיינדסט, של פסיכולוג בשם קרול דוויק, שהיא מביאה שם רעיון יפה, אנחנו ניקח אותו אלינו, נפתח אותו על פי היהדות, נראה איך אפשר לקחת פה כלים מעשיים, כדי באמת לראות את העולם נכון. היא מדברת בעצם על דפוסי חשיבה. נתחיל ככה. אם כבר דיברנו על הצמחים. היו היה אדם שהחליט לשתול בגינתו ורד, שושנה בעברית. שתל אותה והשיח מתחיל לגדול כאשר בעצם יש לו גזע יחסית עבה, הוא מתחיל להוציא ענפים קטנים, עלים וקוצים. מתחיל איזשהו זכר לאיזשהו ניצן שיהיה יום אחד פרח שהוא יהיה גדול, אבל בינתיים אני רואה מלא קוצים. אותו בן אדם אמר, לא ייתכן שמעץ עם כל כך הרבה קוצים יצא פרח יפה, עם ריח טוב, לא יכול להיות. הוא הפסיק להשקוט את העץ הזה, את הפרח הזה, את השיח הזה. והשיח מת לפני שהוא הצליח בכלל לפרוח. וככה הרבה מאוד מאיתנו. לפני שאני מצליח כבר לפרוח, אני פשוט מגעיל אותי הקוצים שלי. או אני מסתכל על אנשים עם קוצים, זה מאוד מרחיק אותי מהם. ומנה אני לא נותן להם את הפוטנציאל אפילו להכיר את הפרחים שבהם. ומה שאנחנו נרצה לעשות היום, זה למצוא את הפרחים בעצמנו קודם כל, כי כל אחד מאיתנו יש בו פרחים מקסימים, יפהפיים, וגם רוצה לראות את זה באחרים, בסדר? כי אם אני אראה את זה באחרים, העולם יראה הרבה יותר יפה, הרבה יותר יפה מאשר סתם קוצים שאני רואה סביבי כל היום. השאלה איך אנחנו עושים את זה? בשביל זה נלמד שני דפוסי חשיבה. שני דפוסים שבעצם כל אחד מאיתנו יש לו קצת מזה, קצת מזה, אבל יש כאלה שהם יותר מזה ויותר מזה, וזה מה שאנחנו נרצה לנסות לראות מי אני, איך אני רואה את העולם. והנקודה העיקרית היא שבכלל לא, כמעט לא משנה מה קורה איתנו באמת בעולם. פעם דיברנו על זה שהאידיאגרמה או ההתפלגות של העושר בחיים, ניקח כזה עוגה, אז 50% זה גנטי. 50% זה גנטי, ודיברנו על זה פעם. זאת אומרת, מה שקיבלתי מההורים זה מה שקיבלתי מההורים, לא משנה, אני לא אוכל לשנות את זה. אני אוכל לקחת את זה, תכף נראה, לעשות עם מה שיש לי משהו, אבל זה מה שיש לי. 10% בלבד זה מה שקורה סביבנו, כבר אני נשוי, לא נשוי, אני מרוויח כך או אחרת, אני בריא או לא בריא וכדומה, זה 10% בלבד. כאשר 40% זה היחס שלי למה שקורה איתי. ויש לנו סך הכל 50% שאפשר לשנות, מה שנקרא, זה הרבה. לכן שתי דפוסי החשיבה נקרא להם ככה, זה כמובן באנגלית בספר, אבל הרעיון הוא כזה, שדפוס חשיבה אחת זה דפוס חשיבה מקובע, fixed mindset, ודפוס חשיבה אחר זה growth mindset, דפוס חשיבה של גדילה. מה הכוונה? אם מביאים שם דוגמה קלאסית שכולם מכירים אותה, שני אחים תאומים זהים גדלו באותו בית עם אבא אלכוהוליסט. כאשר הם גדלים וכל אחד בונה את הבית שלו, ילד אחד גדל אלכוהוליסט בדיוק כמו אבא שלו, לעומת הבן האחר שנהיה איש עסקים מכובד שלא נוגע באלכוהול. שאלו את שניהם איך הגעתם למה שהגעתם, שניהם ענו את התשובה, בגלל אבא. אז לא בגלל אבא, אז שאלו את הילד האלכוהוליסט, אומר, תקשיבו, זה מה שראיתי בבית שלי חמוד. אני רואה איך אבא שלי לא מתמודד, אני רואה איך אמא שלי כועסת עליו, והוא מבטיח לה שהוא ישתנה והוא לא משתנה. ואני קולט, זה התמונה שלי 24 שעות כמעט, בפרט שאני קטן, אז מה אתה רוצה ממני, שאני אתמודד אחרת? אני לא ראיתי אחרת, אין לי דמוי חיקוי אחרת, זה מה שאני רואה מה העיניים שלי, אז ממילא גם, זה גנטי. גנטי. הרי בדרך כלל תבדוק את זה. הרבה דברים גנטיים. גם חוכמה, אתה תראה תמיד, נגיד, יש אבא פרופסור ואמא פרופסורית, אוקיי? הילדים לא יצאו, וואי. בדרך כלל אתה תראה, הבן טייס. איך הוא נהיה טייס, אחי? איך הוא נהיה טייס? אתה פה לא נפל לחוק מעץ. בדרך כלל זה יעבוד ככה, אתה תראה תכונות עוברות בתורשה, חלק ניכר מהחיים שלו זה גנטיקה, זהו, זה אני. כמו שזה לא רק גנטי, סתם אנחנו צריכים להבין, אבל לא כל מי שיש לו בגנים עכשיו אלכוהוליזם של אבא, מחויב להיות אלכוהוליסט, כן? אנחנו נדבר על זה תכף, אבל ברור שיש לי איזשהו מבנה נפש שהוא ברמת סיכון. זאת אומרת, אם ניקח את זה כדוגמה להבדיל, ילד להורים גרושים, הסיכוי שלו להתגרש גדול יותר, בסדר? כי זה מה שהוא רואה בבית, ברמה מסוימת. אבל זה לא אומר שאם ההורים שלי התגרשו, אני חייב להתגרש, כן? זה ודאי שלא.
אז הילד הראשון אמר, מה אתה רוצה? זה מה שראיתי בבית. אתה מבין? אז מציאות שזה מה שאני ראיתי, זה מה שגדלתי, וזה מה שאני, אני מחכה את אבא שלי בדיוק לצערי הרב, אני באותו בור. זה נקרא דפוס חשיבה מקובע. זה אני. בוא נגיד ככה, מי שאני זה מה שאני, ואני לא אשתנה, נקודה. בסדר? אני יכול לשמוע את זה כאילו, מה אני אעשה הרב? זה אני, ככה זה, אין מה לעשות. הוא אהבת אותי, שתשאר. לא אוהבתי לה, תחזור לאמא שלה. זה דפוס חשיבה מקובע. בשלושה ממדים, במימד אחד כלפי עצמו, אני זה מי שאני, אני לא יכול להשתנות. יש כאלה כישרונים, יש כאלה לא כישרונים. אני לא טוב במתמטיקה, אז אני אף פעם לא יהיה טוב במתמטיקה. אני במתמטיקה, מה שכאן לא מסתדרים, זה אני, כל אחד הכישרונות שלו. לא שזה שקר גמור, אבל תבינו שהוא מקבע את עצמו במציאות, ותכף נראה איך זה חולש על כל תחומי החיים, אם זה זוגיות או בריאות או דיאטות, לא משנה מה. זה אני, יש לי בעיה הרב. יש לי בעיה גנטית, יש לי עצמות גדולות, ניסיתי כבר הכל, יש לי בעיה עם התאים. איזה בעיה עם התאים? הכל טעים לי, נכון. דפוס חשיבה מקובע. אז זה נכון לגבי האדם עצמו, זה אני ומה אני אעשה. אם אני אראה לו אנשים אחרים שמצליחים, אני אגיד, הרב, מה זה קשור? הם גנטית יותר מוצלחים ממני, או הם יש להם הורים מקושרים, או יש להם פרוטקציה, או הם קומבינטורים, או לקקנים, לא יודע, הוא ייתן לי סיבה, זה הם, הרב, אני לא אהיה כזה אף פעם, בסדר? אני לא יכול להיות כזה, לא משנה ממך מוסרית, או לא משנה, אני לא יכול כמוהם. מי שהצליח, הוא עמד בתור במזל. אני ישנתי באותו יום, אוקיי? יכול להיות, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, תכף נראה. והדבר השלישי, שאנשים בעלי דפוס חשיבה מקובע, מפחדים מאתגרים. שנייה קושי, הם חותכים. שנייה קשה, אז כבר לא מתאים. ניקח את זה לזוגיות שנייה. יש קשיים בזוגיות, סיבה שאנחנו לא מתאימים. בסדר? סיבה שאנחנו לא מתאימים. הנה, תורה, יש קשיים. או לצורך העניין, אם אני לא מרגיש פפרים בבטן, פפרים, אז כנראה זה לא זה. לא, זה לא הזיווג, זה לא הזיווג. זה דפוס חשיבה מקובע. לא נכון. לא רצוי. זה טעות. תכף נלמד את זה. אז האח השני, שהוא איש עסקים מצליח ולא נוגע באלכוהול, שאלו אותו איך, למה אתה, איך הגעת למה שהגעת? בגלל אבא שלי. מה הכוונה? בדיוק ההפך. כל מה שראיתי אצל אבא שלי, אני אמרתי, אני את זה לא עושה. אתה מבין? אבא שלי היה הדוגמה הכי טובה. מה לא לעשות, אתה מבין? ופשוט אומרת, אני מחכה אותו אחד לאחד. כל מה שאבא שלי עשה את זה, אל תעשה. למה? כי זה מה שיסתיים איתך בסופו של דבר. ולכן, דפוס חשיבה של גדילה. לוקח את החיים כמסע, לוקח את החיים כשיעור, לוקח את החיים כהזדמנות של אתגר, של מאמץ, של התפתחות, וכל תחום בחיים, וכל אחד מאיתנו יכול להשתפר באופן יחסי, נקרא לזה לגנטיקה שלו או לכישרונות הטבעיים שלו. ברור ש... אני אספר לכם על עצמי, פעם דיברנו על זה, אני... יש לי כישרונות, או כאן, אני יודע. אבל יש לי גם... יש לי ממש לא כישרונות, כאילו, יש לי, כאילו, ההפך. אני לא כישרוני, במה? אין לי חוש מוזיקלי. לא מתבייש. אני לא מוזיקלי. אני אוהב לשמוע מוזיקה, אבל לא טוב בלייצר אותה. לא טוב, אני... וזה לא יאמן, אפרופו גנטיקה, יש לי ילדים בלי עין הרע, יש לי שניים גאוני מוזיקה. הם מנגנים משמיעה. אבל לא תגידים בתרבוקה, זה גם יפה. יש לי בת אחת כזאת עם תרבוקה שלא למדה בחיים. איזה קצב. אני אתן לי תרבוקה. זה נשמע טוב, אבל לא לפי הקצב, אחי. יש לי אחד הבנים, תן לו כל כלי שאתה רוצה. הוא מנגן על כינור משמיעה. זאת אומרת, זה מכינור, אחי? אני רק יכול להסתכל עליו, זה נראה לי יותר מדי אינטליגנטי רק להחזיק את זה אפילו. כינור זה חלק של חבר'ה חכמים. אבל אתה יודע, אמר לך, אחי, יאללה, תביא בכינור. פסי בכינור. לא, איך הוא לא? פסי? זה פסי היה? פסי בטוף? בסדר, לא משנה. איך? יוסי בכינור? לא מתאים לי יוסי, אבל. שם לא מתאים. צריך ולדימיר בכינור, נכון? יותר מתאים. טוב, בקיצור. בלי לפגוע ביוסי, יש פה יוסי. יוסי אחד מהכיבוד, אחי יוסי, תבין, יוסי עם הפרות, ולדימיר עם הכינור. טוב, בקיצור. אני חוש מוזיקלי, אין בעיה. עכשיו התחתנתי, תראה מה זה משמע, השם אוהב אותי חבל הזמן. אשתי מה זה מוזיקלית. ולא עשתה מוזיקה, היא גדלה בבית של מוזיקה. בבית של חזנים. בבית של איזון עדין.
והיא קיבלה אותי. וביהדות נותנים לך במה כל שבת, אחי. ביהדות נותנים לך במה, אחי, יש לך קהל. סתם לשיר במקלחת, תשאיר למי שאתה רוצה. אבל פה יש לי במה, אחי, שולחן שבת, וזה כל שבוע, אם אין חגים באמצע זה עוד משהו. יש לי במה, אחי, ואני תופס את המיקרופון, ואני מרבית. ואני מזייף. כמו גדול. עכשיו, הקטע שאדם שמזייף, הוא לא מרגיש שהוא מזייף. אני חושב שנשאר יפה מאוד. ככה נראה לי. אשתי חושבת אחרת, והיא נותנת לי להרגיש את זה גם, והיא אומרת לי את זה, בלי בושה. אבל זה טוב, זה טוב. למה? כי סיפרתי לכם את זה פעם, אני לפני 3 שנים או 4 שנים, החלטתי שאני לומד גיטרה. כן? אני אראה לכם מה זה. סינגולדה, חבר טוב שלי. אנחנו נגיד ביחד, סתם. הסינגולדה אני בחיים לא יהיה. שלא יודע, כאילו נגן גיטרה מאוד מוכשר, מאוד מוכשר. סינגולדה אני בחיים לא יהיה. אבל אני יחסית אל עצמי אתמול יכול להשתפר. וזו המטרה. המטרה מבחינתנו זה לא, אני לא בא להתחרות איתכם. כל אחד מאיתנו הוא עולם בפני עצמו. אבל אם יש לי דפוס חשיבה נכון, וזה דפוס חשיבה של גדילה, אני חייב לצאת מנקודת הנחה שכל דבר בחיים וכל אדם עלי אדמות יכול ללמוד ולהשתפר בכל תחום שבעולם. נכון, לא פעם, אני לא אהיה, גם אם אני אלמד ציור, אני לא אהיה צייר. כנראה, אוקיי. אלא אם כן אני אהיה צייר כאילו את האבסטרקט, מה שנקרא. קבל את הציור, קריאת ים סוף. אתה לא רואה את זה באשכה, אתה לא אומן, אתה לא אומן בנשמה. בסדר, אז בואו נהיה אמיתיים, אני לא אהיה צייר פורטרט, אני לא אהיה עכשיו, בסדר, מורה לציור, זה לא השטח שלי כנראה, אבל אני אוכל להשתפר בציור שלי. וזו נקודה מאוד חשובה לצאת מלנה, כי עם זה אני רוצה לבנות החיים. ולכן, כשנדבר על פסיכולוגיה של ההצלחה, אני מדבר על שני דפוסי חשיבה אמרנו, כאשר הדפוס החשיבה הלא רצוי זה המקובע, והדפוס החשיבה הרצוי זה של גדילה. בואו נבין איך יהדות מסתכלת על זה, זה מאוד מעניין. אחרי זה נגיע למצב של מושג שנקרא דחיינות. דחיינות. אתם יודעים איזה דחיינות? אנחנו דוחים דברים. והדחיינות דוחה. למה? היא מגעילה. כמה דברים יכולנו לעשות בחיים אם לא היה אופציה כזאת של דחיינות, אתה יודע? כמה ספרים הייתי קורא, כמה דברים הייתי עושה, כמה קילוגרמים הוא היה יורד. לא, אני לא צריך את זה. אבל כמה היינו שונים, אם לא היה אפשרות לדחות, וכל אחד מאיתנו, גם שאנחנו יושבים פה עכשיו, יש לנו דברים שיושבים עלינו, שאני צריך לעשות מה שנקרא. בלי נדר, בעזרת השם. אז אנחנו נראה איך באמת הופכים את זה למנוע לשינוי באמת. אז קודם כל בוא ניגע בנקודה המעשית, איך אני באמת משנה את הדפוס חשיבה שלי. אם אני דפוס חשיבה מקובע, ככה אני, זה המצב, הזוגיות לא תשתנה, ומי שזכה זכה, מי שלא לא, 40 לפני יצירת הבא, נקבע למי התחתן, שלום ישראל, זה המצב, יאללה, קבל אותה באהבה. או שיש לי דפוס חשיבה של גדילה, שאני מאמין שאפשר להשתנות. איך אני עושה את זה? לא בזוגיות, כי זה לא יעזור. פעם שילדה אחת שאלה את אמא שלה, אמא, מה זה להתחתן? אמרה, זו מילה מכובסת לאימוץ של ילד קטן מגודל בצורת גבר, שהרום שלו כבר לא רוצים לגדל אותו יותר. נכון, נכון. כל אנשים פה תדעו לכם, הבעל שלך רוצה שתתייחסי אליו כמו תינוק עם צרכים מיוחדים. כן, נכון. כן, צרכים. לא כאילו סתם ילד שיכול לטפל בעצמו. אנחנו צריכים עזרה. טוב, הדרך לשינוי דפוסי חשיבה. נקודה ראשונה. להפוך את החשיבה שלי מעכשיו לעדיין לא. שימו לב טוב. לא שאני לא טוב במתמטיקה, לא טוב בגמרא, לא טוב במה שתרצה בנגינה או בציור. לא אכפת לי מעכשיו. אני לא טוב במתמטיקה עדיין. אתה מבין? אני לא טוב בציור, אני עדיין לא טוב בציור. זה לא שאני לא טוב בציור. אני עדיין לא טוב בציור, זה הכל, אני עדיין לא. חכה. בוא תפגוש לי עוד שנה, עוד 3 שנים, אני אראה לך מה שנקרא איפה הדג נושם. תן לי הזדמנות, חכה. עכשיו זה נכון לגבי כל אחד מאיתנו, בסדר? אני רוצה להבין שאני יכול להשתנות. עכשיו, היהדות מסתכלת על זה בצורה מאוד חשובה, בשני מהלכים מאוד מאוד עקרוניים. א', מה הכוונה שאני עדיין לא? תנסו לדמיין את הדוגמה הכי קלאסית שמנסה, אתם מכירים אותה, תינוק שמתחיל ללכת, או ילד קטן שמתחיל ללכת, בסדר? אז שמתחיל ללכת, כולם מתלהבים, יופי, יוסי, מתק שלי, בוא, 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 יפה, בוא, בוא, בוא. והוא מתחיל, נופל, נופל.
עכשיו, אף אחד לא אומר לו, יאללה, תשאר למטה, אתה גמור לגמרי, ותאמין לי, אין לך תקנה, אז עזבי אותו, תרדי ממנו, את לא רואה שהוא לא... מה פתאום כולם, יוסי, יוסי, כל צד קטן מתלהבים. עכשיו, אבא פחול מתלהב, זה הוא הולך, מה אתה תאמין? זה האימהות, כאילו, הוא התהפך, הוא התהפך! מה זה שיר על הגב כל היום? מה את רוצה ממנו? מה, כאילו, שם רחם הוא יישאר, מה, את מתרגש מכל דבר להתעדין, נכון? קניתי לו נעליים צעד ראשון, איזה מטח! כמה זה עלה, מה? לא, 150 שקל בשביל יומיים צעדים, אתה מבין? זה גם ככה, הוא לא מבין בזה, הוא לא מבין בזה, מה אכפת לו? קו קפה אצבע וזהו. טוב, לא משנה, אבל... כמו ילד קטן שמתחיל ללכת, איך כולם מעודדים אותו, איך כולם נותנים לו את הצ'אנס, עוד פעם ועוד פעם, אף אחד לא יתייאש ממנו, אף אחד לא יגלה לו שהוא מתייאש ממנו. עכשיו, תראו לכם מתנהגים איתנו ככה, אה? תלך אשתך, רוצה שתתחזק משהו, אני אומר לך, יופי, יופי! בוא נה, אני נהיה אריה, אני אומר לך, אני נהיה אריה. במקום כאילו, אין לך תקנה, אתה תאמין לי. לא, אמא שלי אמרה לי את זה מלכתחילה. אתה מבין, מה את רוצה ממנו? איך הוא יצליח עם כזה עידוד? אז הרעיון העיקרי להפוך מעכשיו לעדיין לא. בכל תחום בחיים, בסדר? אולי לא בהכרח טוב לנו עכשיו, פשוט עדיין לא, זה הכל. אנחנו עדיין לא הזוג המושלם שאנחנו להיות, אני עדיין לא הבן אדם, הבעל המושלם שאני יכול להיות, אני עדיין לא, אבל אני בדרך. תעזרי לי, תעזור לה, אנחנו בדרך. בסדר? זה הנקודה העיקרית הראשונה. כי על פי היהדות יש פה בעצם שלושה דברים. הדבר הראשון, באמת שמושג שנקרא מזל ביהדות. מה זה מזל ביהדות? אני אקרא לכם, יש גמרא. הגמרא מסכת נידה בדף ט"ז עמוד ב' אומרת ככה. אותו מלאך הממונה על ההיריון, לילה שמו. יש מלאך שאחראי על ההיריון. שלפני שהאישה מתעברת, נוטל המלאך טיפה ומעמידה לפני הקדוש ברוך הוא. ואומר לפניו, ריבונו של עולם, טיפה זו, מה תהיה עליה? מה יהיה הגורל שלו? גיבור או חלש? חכם או טיפש? עשיר או עני? זה שלושה דברים שבעצם כוללים הכל. גיבור או חלש, חכם או טיפש, ועשיר או עני. זאת אומרת, כרגע נקצב לילד הזה או לילדה הזאת, הכלים שאיתם הוא יורד לעולם. זאת אומרת, לכן חזל אומרים שאל יתהלל חכם בחוכמתו או גיבור בגבורתו. למה? כי עם כל הכבוד לשוורצנגר, בסדר? סתם. אני, גם אם אני אתאמן בדיוק כמוהו, אני לא יכול להיות כמוהו. אני אשבח את שוורצנגר לצורך העניין, לא על, על, על המטען הגנטי שהוא קיבל, לא על הגובה שלו או על מסת השריר שלו, אני אשבח אותו, תכף נראה, על המאמץ שלו, על ההתמדה שלו, על, על הזמן שהוא השקיע כדי להביא את הפוטנציאל שלו למה שהוא הביא. אבל אם אני אשקיע אותו פוטנציאל בדיוק, אותו, סליחה, אותו זמן, אותו מאמץ, אני בחיים בחיים לא אגיע אליו. למה? כי כשהביאו אותי לפני בורא עולם, מה הוא יהיה? גיבור חלש? באמצע. נגמר, אוקיי? זה אני, אין לי בעיה. עכשיו למה אני אומר את זה? מכיוון שזו הסתכלות מאוד חשובה על פי היהדות, שיש לנו סך הכל כלים שאיתם אני צריך להתמודד. אני לא מתחרה עם אף אחד מכם, לא מעניין אותי בכלל מה שאתם, כמו שאמרנו לכם פעם את הדוגמה הזאת, זה כמו שנעשה על תחרות עכשיו של מרוץ, אחד יקבל אופנוע כבד, השני ייקח מכונית, הרביעי ייקח קורקינט, והחמישי, הרביעי, השלישי, איפה שאנחנו נמצאים, לא יודע, ייקח אופניים חשמליות, בסדר? לא שייך שנתחרה, לא שייך שנתחרה. כי אתה קיבלת אופנוע כבד, ואני קיבלתי קורקינט, אחי. אז אני מקסימום יכול לבוא אחר, חכה לי, פינוקיו, חכה לי. יפה. אבל, אתה מבין, אז אני לא יכול להיות מה שאתה, אבל אנחנו לא מתחרים. אבל אני עם הקורקינט שלי יכול להשתפר, בסדר? יש כאלה עושים ביצועים מדהימים עם קורקינט, ואני עוד לא. אם אני אתאמן מספיק זמן, אני יכול לעשות ביצועים מדהימים עם קורקינט. רק מה? אומרת הגמרא, סייג אחד. ואילו רשע או צדיק לא כאמר. כדי רבי חנינה, דאמר רבי חנינה, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. פירוש דבר, נכון, אתה עשיר, איזה עשיר אתה תהיה, זו הבחירה שלך. זאת אומרת, על פי היהדות, יש בחירה לאדם, ופה זה בעצם הרובריקה שנשארה בידיים שלך, אם תהיה עשיר, תהיה עשיר. והעשירים האמיתיים יגידו לך את זה. שמעתי את זה לא פעם ולא פעם אני אומר לכם. שאם תגידו, טוב, תן לי טיפים להצלחה. תן לי, גם אני רוצה אותי. אז אומרת לך, אני אתן לך טיפים, אבל תכלס, תאמין לי מזל. מי שנקצב לו, נקצב לו, אחי. מי שנקצב לו, נקצב לו. אתה תראה, שניהם נולדו באותה פקולטה. שניהם באותה רמת משכל. זה הלך לו, זה לא הלך לו. אז קשור. כי לא נקצב לו, זה נאמר לו שהביאו אותו לפני הקדוש ברוך הוא. זה השיר וזה אני, זה משהו אחר, זה הכל. עכשיו אנחנו לא יודעים מה נקצב לנו. אחרי אנחנו עושים השתדלות, בסדר? אנחנו לא יודעים מה יהיה איתנו. אנחנו נעשה את המקסימום שלנו, כי בינינו לא כל אחד שהיה עשיר
נשאר עשיר. גם לא מי שהיה עני, נשאר עני. שלחו לי את זה בתור מאמר שקראו לזה צניחה חופשית. כואב. לא מארץ, אז לא נפגע באף אחד. אחד בשם שון קווין. ב-2008 היה שון קווין האיש העשיר באירלנד. האיש העשיר יותר באירלנד. הונו היה מוערך ב$6 מיליארד. אך בשנת 2011 הכריז על פשיטת רגל. שלוש שנים אחרי זה. איבד שליטה על אימפריית הביטוח שייסד, משם הם התדרדרו, משפחתו הואשמו בהפרת צו פשיטת הרגל, הסתרת נכסים וכן הלאה. היה בכלא 9 שבועות על אי שיתוף עם הרשויות, והחיים שלו בקקט. אייק בטיצה, מכיר אותו? אני לא. ברזילאי, שודרג שביעי ברשימת עשירי תבל. בשנת 2010 הוא הכריז שהוא הולך להיות האדם הכי עשיר בעולם. ספר אחד. זה ב-2010 הוא הכריז שהוא הולך להיות האדם הכי עשיר בעולם. 2012, הונו הוערך ב$30 מיליארד. כעבור שנה, צנח ל-200 מיליון בלבד. 2014 בהתחלה, דיווח כבציצה כי הוא נמצא בחובות. הפסיד הכל בזכי הקריאה שלו, עד שהוא נמצא כרגע בחובות ענקיים. איך זה יכול להיות, אה? לא, תהיה ציטי פשוט. זה הבעיה שלהם. זה הבעיה שלהם, טוב שהגענו למסקנה. אז לצורך העניין, קיבלנו מזל שונה. למה זה עשיר וזה אני? למה, מישהו יודע? אף אחד לא יודע. ואני אקרא לכם. יש ספר קבלה שנקרא קלח פתחי חוכמה. קוף למד ח' פתחי חוכמה זה מספר. של הרמח"ל, אחד מגדולי המקובלים, הוא כותב ככה. כל העבודה של בני אדם תלויה במה שהידיעה העליונה נעלמת מהם. כל העבודה שלנו בעולם, בוא נקרא את זה ככה בלשון המשפט הידוע, תכלית הידיעה שלא נדע. בסדר? אתה אף פעם לא תבין למה קורה לך מה שקורה לך בעומק. לא ברמה הבסיסית של היום-יום. יכול להיות שברמה הבסיסית ביום אני כן צריך לפשט במעשיי. אם משהו קרה, אני צריך לדעת למה זה קרה לי. אבל ברמה של העומק, למה דווקא, הנה אני עושה כל מה שאני יכול כדי להצליח, אבל לא מצליח, יכול מאוד להיות שזה מה שנקצב חכמות שלי. כי אם היו יודעים, לא הייתה עבודה על פי הבחירה. אם הייתי יודע, כי בכל אלוקים הולכים לקיוחתי לשיחה מראש, פנגר, תקשיב. אתה הולך להיות 1, 2, 3. נו, זהו, נגמר לי ניסיונות. ברור, זה התפקיד שלי. ראית פעם אדם שהוא משחק בהצגה. הבימה לא שלי זה תיאטרון. והוא קיבל תפקיד של להיות ה. לא משנה מה, העשיר או העני. אין לו ניסיונות. למה אני עשיר? למה אני זה? אמרו לו, כי זה התפקיד שלך הכי מתאים לך, מבחינת האישיות שלך, מבחינת הכל. בסדר, מה זה קשור? אתה תרוויח כמו זה העני, מה זה משנה? אם היו יודעים, לא הייתה עבודה על פי הבחירה. ולא היה להם שכר ועונש. וכיוון שהכוונה של ההנהגה היא לתת מקום לעבודה ולשכר ועונש, צריך שהשורש יהיה נעלם. אוקיי, הבנתי. אז אני לא מבין למה זה קורה לי, נהדר. אני לא מבין למה, מה אלוקים רוצה ממני. אני יודע שהוא נתן לי כלים, תעשה מזה את המקסימום, בסדר? יופי, איך אני עושה את המקסימום? אז נקודה ראשונה, הופך מעכשיו לעדיין לא. 2, מחמאות. מחמאות. כשאני אומר מחמאות, פירוש דבר, לא להחמין, כך ילדים כדוגמה, אני לא מחמיא על התוצאות. תוצאות פחות מעניינות אותי. אני אחמיא על הדרך. אני אחמיא על המאמץ. אני אחמיא על ההשתדלות, על מה שנקרא ביהדות, על העמל. בסדר? זאת אומרת, אם הילד שלי הביא 100 במבחן, אם הוא גאון, זה לא חוכמה. לא חוכמה שהביא 100. בסדר, כל הכבוד שהביא 100, ברור שאני שמח שהביא 100. אבל אני רוצה לראות אותו אפילו מביא 120. או שעוזר לילד אחר. אני ארצה לראות את ההשקעה, וזה מה ששווה לי הרבה יותר. כי אם ילד אחר היה לו קשה, והוא התאמץ, והוא הוציא 60, את הילד הזה אני ארים יותר אפילו. אני ארים יותר, כי מה שחשוב זה המאמץ. ככה עולם הפסיכולוגיה טוען היום, ולהבדיל היהדות הרבה לפני, ברעיון מאוד יפה. 3 דברים. א', יש מוצג ביהדות שנקרא ככה, לפום צערה אגרה. מה זה לפום צערה אגרה? לפי הצער, ככה שכר. זאת אומרת, על פי היהדות, כולנו מגיע לנו שכר, על מעשים טובים שלנו. כמה נקבל? אני אגיד לך. לא אכפת לי בכלל מה התוצאות. אכפת לי כמה היה לך קשה. כמה היה לך צער. כמה התאמצת. בסדר? לפום צערה, לפי הצער, ככה שכר. ואנחנו לא מודעים לשכר שאנחנו על פי היהדות, השכר הרוחני, אבל גם השכר פה, לפי הקושי, ככה יהיה השכר. נקודה ראשונה. נקודה שנייה, מה שאמרת לכם כרגע זה משנה מסכת אבות. בן ההה, ככה קראו לו. אומר לפום צערה אגרה. יש עוד סגנון של מדרש נקרא אבות דרבי נתן, שאומר ככה, יפה, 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 פעם אחת בצער, ממאה שלא בצער. עוד פעם, יפה או יפה, פעם אחת
בצער ממאה שלא בצער. זאת אומרת, אם עשיתי מעשה טוב בצער, זה שווה 100 מעשים שלא בצער. זאת אומרת, אם נמשיל את זה, נגיד, לימוד תורה אפילו, אני עכשיו רוצה ללמוד דף גמרא. ואני לא מבין מה רוצים ממני בכלל, ואני משתדל. קשה לי? למדתי דף אחד? לא, למדתי 100 דפים. 100 דפים, בזמן שאחד למד דף אחד בשנייה. בסדר? זאת אומרת, אם היה לי קשה, חיבדתי את ההורים שלי. לא אני אישית שלי לא קשה, ברוך שמחבד את ההורים, אבל אדם שקשה לו. בא לו, לא יודע מה לעשות להורים האלה, אוקיי? תאמין לי, אני לא רוצה לדבר עליהם פה בציבור. הרסו לי את החיים, תאמין לי, הרסו לי את החיים. ובכל זאת מכבדים את ההורים. כלפי יהדות, כיבוד אביהם, לא נכנס לזה לעומק, אבל כיבוד אביהם, זה לא רק בגלל שההורים שלי נחמדים אליי. זה לא צריך את התורה, מה שנקרא. זה שכל ישר. מי שלא מכבד את ההורים סתם כפוי טובה, אין לי הגדרה אחרת. אני מדבר על זה לעצמי, כן? כאבא. לא כילד. כילד, תבינו אותי. אבל כאבא, מי שלא מעריך את ההורים שלו, זה כפוי טובה הכי מגעיל שבעולם. בוא נה, לא חייבים לך כלום, תקשיב טוב. יכולו לצאת לך להיות עבד בכלל. הביאו אותך לעולם לשעשוע, לא יודע, חס ושלום. אני מקצין, לא לעורר פה עכשיו אמוציות. אבל תכלס, בוא נה, לא חייבים לי כלום. בסדר? אז אם הם נחמדים אליי, לא צריך תורה שתגיד לי, תכבד את ההורים שלך. זה שכל ישר. לכבד את ההורים, הכוונה היא שהם לא הכי נחמדים גם. או הם תקועים אי שם בדור הקודם. לא שהם רשעים, חס ושלום. הכוונה היא לא שהם רעים ומזיקו לנו. אבל לפעמים מחוסר הבנה, לפעמים מתקיעות של דור קודם, לפעמים מחוסר הבנה של חינוך. סליחה שאני אומר את זה. כל ההורים פה יודו שחינוך זה אחד המקצועות הכי קשים בעולם. לא למדנו את זה בשום עולם, בשום בית ספר לא למדנו את זה. גם אם אתה הולך לסדנת הורים, מה שנקרא... יא. אתה נשאר אותו דבר בגדול. נשאל את הילדים שלך, בוא נשאל את הילדים שלך, אחרי זה נדבר. בסדר, זה טוב ללמוד, מראו ש... אבל תכל'ס זה קשה, בסדר? זה קשה. אז החוכמה היא, אם אני עושה את זה בכל זאת, בכל זאת אני עושה את זה, למרות שקשה לי, אז על פי הדוד מגיע לי שכר על זה, אז פעם אחת בצער, כמו 100 שלא בצער. אני שומר שבת, לפעמים לא קל לשמור שבת, אני קל לי, אני כבר אין לי ברמה שנקרא, אבל בהתחלה, קשה לי, בוא נעם, שעמם. שקט יותר מדי. כביכול, לא, אני אין לי בעיה עם זה, אבל תחשוב, מי שרגיל כולם ל... לא, היום אין שקט בעולם, אתה כאילו, אתה כל הזמן כאילו... עם הוואטסאפים כאילו שלך. אתה כל הזמן כאילו מקדקים לך בראש, אין לך רגע ששקט, שקט. נו, מגיע שבת. נתקו אותך, אחי. כאילו מהחמצן. מה קורה בעולם? לא יודע, אחי. מלחמת עולם. מה זה משנה, אחי, אני בשבת, אחי. בסדר, זה יפה, זה מקסים, אבל זה לא קל, בסדר? לא קל. עכשיו, בפרט של זוגות מעורבים, בואו אני אמיתי. יש זוגות מעורבים. נגיד, האישה קיבלה אורות, וואלה, השם, חולה עליך. בסדר, אוהבים אותה חמודה, אבל בעלך כאילו עדיין בריג'קטים. לא, ובינינו יש צדק בדבריו, תשמע, את הכרת אותי ככה, אוקיי? הכרת אותי ככה, אני לא השתניתי, דעת! עכשיו נגיד הוא עושה לך טובה והוא איתך, כאילו הוא בעונש, מה שנקרא, נו יאללה, בוא, מה עושים פה בשבת הזאת, תאמי לי. טוב, דווקא גברים נוח להם, הולכים לישון, לא? אני הראשון, אחי. טוב, לא משנה, אבל תכלס, שיש זוגות מעורבים, אז אחד יותר מקריב של השני, אז כל הכבוד לו, בסדר? הרעיון הוא, שאני אומר לכם שיש יותר שכר בשמיים, זה הכוונה היא שאני צריך לעשות את האילוסטרציה לעולם הזה, בסדר? שאני צריך לתת יותר שכר, כביכול, שכר לא יכול להיות בכסף, אבל שכר של הערכה, שכר של תגמול, מבחינת רגשית, למי שהיה לו יותר קשה. אז אם הבן אדם יותר קשה לו, אז חזל אמרו לפום צער האגרה, בסדר? או יפה פעם אחת בצער כמו שמיה שלא בצער. אז אם בעלך או אשתך עשתה משהו בשבילך וקשה לה, קשה לה, תגיד אשתי גילתה לי שקשה לה, אין לה כוח לעשות את ארוחת ערב. יאללה חלאס, בשלה כל היום, כאילו, צהריים וזה. בערב, תדאג לעצמך. לא, כי אני מגיע ב-11. שלום! מה עכשיו, עוד פעם? מה עוד פעם שם, עוד פעם לבשל, עוד פעם סלט, יאללה, דאג חלאס, תעשה לעצמך. אז אני לא יודעת שקשה לה. הייתי בטוח לי, מה בעיה? אתה צריך לסלט, מה? בוא, תחתוך אותה, אני רואה אותך גבר. אין לי כוח. יש פה איזה במבה. לא, בוא נגמור בזה מהר, תמיד. נחתוך עכשיו, וזה אין לי כוח. אז אחרי שאשתי גילתה לי
שקשה להם ארוחת ערב, בסדר? עכשיו שהיא עושה לי ארוחת ערב, שאני זוכר מה שנקרא, שהתפללתי יפה, לא, אז אני ממש מעריך, אני ממש ממש מעריך, כי לא יודעת שזה כך קשה לה, בסדר? אז אני אומר את זה לכל אחד מאיתנו, הצד השני קשה לו, 100%, כל מי שנמצא בזוגיות, כל אחד מקריב, 100% אני אומר לכם, וזה לא בא בקלות, זה לא כאילו טבעי, אין כזה בהתחלה, ואתם בדיוק באופוריה של שווה להשקיע. אבל לא, כאילו כשאתה מרגיש שאני אשקיע, אבל הצד השני גם ישקיע. ופתאום אתה מרגיש שאני משקיע, אבל איפה? תאמין לי, כל המשקיע שוקע. חס ושלום, לא. אני לא מסכים עם זה, אבל הרעיון. איך מישהו אמר לי משפט יפה? אמר לי, לא בגלל הדברים שאתה רוצה, תשכח את הדברים שיש לך. בסדר? כל אחד מאיתנו רוצה משהו, נכון? מהשני, מהעולם, מה שאתה רוצה. אבל זה שאתה רוצה משהו, אל תשכח את מה שיש לך, בסדר? ויש לך הרבה, אז תעריך את זה. אז אמרנו שלפום צער, אגב, אמרנו יפה, יש פעם אחת בצער, משמע שלו בצער, ומגיע חידוש שלישי, שתבינו שמה כאן הצער, מה כאן יפה פעם אחת בצער, משמע שלו היה בצער. צער, על פי היהדות, זה צער כלשהו. צער כלשהו. הגמרא בערכין אומרת שעד לכאן תכלית איסורין, אפילו משהו קטן, שאני רוצה להכניס את היד להוציא 2 שקלים, והתבלבלתי והוצאתי 20 אגורות, בסדר? במקום 2 שקלים, זה נקרא צער. כי יש לי צער, צריך להכניס את היד עוד פעם, הבנת? צער הוא כלשהו. זאת אומרת, כל תוספת צער זה מכפיל יותר ויותר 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 את השכר בעולם הרוחני ואת הערכה שלנו פה בעולם הזה מצד שני. הדבר השלישי והרביעי ואחרון, יש חידוש ביהדות. כתוב, פרשת בחוקותיי, אם בחוקותיי תלכו, אומר שם רש"י, מה זה אם בחוקותיי תלכו? שתהיו עמלים בתורה. מה זה עמלים בתורה? החידוש ביהדות הוא כזה, בפרט בלימוד תורה, שאתה מקבל שכר רק אפילו על העמל, גם בלי תוצאות. מה זאת אומרת? גם אני רק השתדלתי. ולא הצלחתי למה שנקרא לספק את הסחורה. בעולם הכללי אתה לא תקבל שכר על זה. זאת אומרת, אם אני עכשיו מבקש ממך, לא יודע מה, תעשה לי איזה משהו, תתפור לי בגד, או תסדר לי איזה תוכנת מחשב, אם לא תספק לי את הסחורה, אני לא אשלם לך חמוד שלי. כי אלה אם כן, אתה יודע, אתה אומר לי, ניסיתי לתקן את זה ולא תיקנתי, אז על הזמן שלך אני אשלם לך, אבל לא אשלם לך אם לא סיפקת את הסחורה. ביהדות, גם רק על הניסיון, על ההשתדלות, על הרצון הטוב, אתה תתוגמל. בסדר? זו נקודה מאוד חשובה, שוב פעם, לחיים שלנו. גם אם אדם עשה רק השתדלות כלשהי, הוא לא הצליח. הבעלך, אשתך, הילדים, ניסו משהו. אל תזלזל, כאילו, יאללה, עזוב אותך, אתה לא בשבילך, אתה... תן לו הרגשה שהוא השתדל, ואתה לא יודע מה התוצאות של הדברים. הנה, אני קיבלתי, שלח לי מייל, לתוכנית שלי בבוקר ברדיו, שלח לי אחד בשם הרב קליש, לא הרב, אני קורא לו הרב, כאילו, בתור, הוא קליש, כאילו. הוא חסיד בלז מתל אביב. יש להם קהילה שם בתוך, ליד שיינקין שם, והוא מספר שהוא נסע עם נהג מונית. נהג מונית, אבל אני מצטט אותו, בסדר? נהג מונית, אשכנזי, אבל מהסוג הכבד. זאת אומרת, יש כל מיני כאן אשכנזים, אני מנסה להבין אותו, אוקיי? פירוש רש"י. יש אשכנזים, כאילו, אתה הוא אשכנזי. ויש אשכנזי במהות. כאילו, אני נסעתי פעם אחד כזה. אני אפילו נוסע עם מוניות, שיש לי תוכניות בקשת, אז משוכנים מונית. כי לא שמים לי, אז אני בא ברגל. אז אשתי אומרת, לפחות שישלחו למונית, סליחה עם כל הכבוד לכולם פה. אז הם שולחים לי מונית. עכשיו, כשהם שולחים לי מוניות, הנהגים תמיד הם כאילו, קלאסה. לא יבואו כאילו, אחי, מה אני מרב, קנה? לא יודע למה. ופעם אחת היה לי נהג מונית, אתה רואה שהוא אמר לי שהוא היה איזה משהו אלוף, לא אלוף בצבא, אלוף לא נגזים, אבל כאילו איזה משהו כזה רציני בצבא, יצא לפנסיה מוקדמת, נו מה עכשיו? אחי, נהג מונית, כל הכבוד, כל הכבוד. אז גם הוא היה כזה מהאשכנזים הכבדים. הארדקור. כי ספרדי תמיד נשאר כזה, הוא בעד התורה, בגדול. הוא כזה, אתה יודע, מכבד, הרב, מכבד. מה, עושה קידוש כל שבת. קידוש כל שבת. כל הכבוד. שאר אשכנזים, מה זה קידוש? לא יודע, מה שהדתים עושים. בינינו, לא. מה זה תפילת 18? לא יודע, משהו לפני הגיוס, משהו? לא יודע, לא... לא אוכל, זכי. מכבד, אבל... טוב, לא משנה. בקיצור, גם אני הייתי כזה, אין לי בעיה. אבל אני עדיין צעיר. יש את המבוגרים הארדקור. קיצור, זאת אומרת, הוא לקח, הנהג מונית היה כזה, וקליש הזה, היה לו בקבוק שתייה. אז הוא אומר לו, הוא בא לשתות לעצמו, אז הוא מכבד אותו, רוצה לשתות. אז הנהג מונית אמר לו, כן. הוא חיפש כיפה, פתח את הכפפות, הוציא כיפה,
אולי יש כזה, אולי איזה הלוויה, משהו צריך, משהו, צריך כיפה, כיפת כוננות כזאת. על הצד יהיה פה איזה משהו דתי. אז הוא הוציא כיפה, שם על הראש, והוא עזר לו לברך, והוא מאוד התרגש. הנהג מונית ממש התרגש. עכשיו, קל לי שזה אומר לו, כאילו, מה התרגשת? מה, אתה יודע מה? ספר לי. הוא אומר, אני חייב לספר לך. היה לי משהו בבוקר, ואני נראה לי זה, מה שנקרא משמיים, אתם קוראים לזה? נראה לי זה משמיים. אומר לו, מה היה לך? אומר, תקשיב, טוב, בוא ניקח אותך אחורה. לפני 20 שנה, מספר לו נהג מונית, לפני 20 שנה. אני הייתי נהג מונית, ובאחד הצמתים, מישהו נתן לי דיסק. אמר לי, קח, דיסקים, תיאורי תורה. עכשיו, לא היה בא לי כל כך, אבל הוא דחף לי את זה יותר מדי חזק, נפל במונית. עכשיו, אמרתי, טוב, נפל, בוא נשמע את זה. שמתי את זה, אתה יודע מה היה נחמד? זה לא היה ברסלב, אמר לי, הוא מדגיש, לא היה ברסלב. היה כזה נחמד, כזה שורת תורה נחמדים כאלה. ופתאום ראיתי, וואלה, מדברים על דברים חכמים, דברים שגם נוגעים אליי. בוא נה, אני יהודי. נחמד, נחמד. ככה, עכשיו כשנגמר הדיסק, הייתי נוהג לעבור לידו, להחליף, כמו ספרייה. תביא עוד אחד אחר. והייתי שומע. הוא אומר, תקשיב, הייתי שומע ככה תקופה. עכשיו, זה לא שינה אותי דתית, אני מודה, לא שינה, אתה רואה, אני איך שאני. אבל זה שינה לי את ההסתכלות של הדתיים, אני מודה. מאותו זמן התחלתי להסתכל על דתיים חרדים אחרת. תמיד אחרי הסדרה של הבבניקים, וזה הסתכלתי אחרת. סתם. בקיצור, התחלתי להסתכל אחרת, אתה יודע, אני כבר... פתאום ירדו לי קצת המסכים, אמרתי, וואלה, הם חבר'ה שאני אולי לא בכך מסכים איתם, אני לא בכך מזדהה איתם, אבל וואלה, יש פה חוכמה. סבבה. ולפני 9 שנים, לקחתי בחור, בתל אביב. נכנס למונית, עצרנו בפסי... מעבר חצייה, כן. זה יפה בארץ, אתה יודע, אם מישהו עוצר לך, אתה עושה לו ככה, נכון? למה? תודה שלא דרסת אותי, אחי. סכם מצוות. לא, זה... טוב, בקיצור, לא, זה יפה, זה נחמד שהם מודים לך. אני שמח, בתור נהג, אני שמח שהם מודים לי. כי וואלה, זה לא מובן מאליו שאני אעצור לך. למה, מה קרה? חוקים בארץ. וואלה, תמיד, שנתיים לוקח לי להגיע לכל מקום עכשיו. טוב, לא משנה, אבל... אז הוצאנו בעבר חצייה ועבר חרדי. אז הבחור שהוא לקח מתל אביב, בחור צעיר, לא דתי, אמר, תראה את החשוך הזה, תאמין, רק רואה אותו עושה לי רע בנשמה. אז הנהג מונית אמר לו, אל תדבר ככה, לא יפה. פעם הייתי בדיוק כמוך, ותאמין לי, השתניתי. אז הבחור אומר לו באוטו, כאילו, מה, אתה מהם? מה, אתה מהם? לא, אתה לא רואה שאני כמוך? אני לא מהם. אבל תקשיב, אני שמעתי שיעורי תורה, וואלה, אני מסתכל להם אחרת. גם אם אתה שומע תורה, זה שיעורי תורה, זה יעשה לך משהו. אמר לו, אני אוהב אותך, לא בכתרים האלה בכלל. אמר לו, תצא, זה לא יפריע לך, תאמין לי, זה לא יפריע לך, כולנו יכולים ללמוד מזה. ואז ככה מדבר איתו, ואומר לו, אתה יודע מה? הבחור אומר לו, אתה יודע מה? יש לי חבר שפגשתי לפני 2 בהודו, ולצערי הרב הוא נהרג בפיגוע. ואמא שלו התקשר אליי היום, אמר לי שהוא עושה אזכרה, שאני אבוא. ולא כך רציתי לבוא, כי אמרה לי שיהיה גם רב, שמפטפט שם דברי תורה. ואני לא... אז אמרתי, אין לי בעיה, של החבר שלי הייתי מגיע, אבל אתה יודע, דברי תורה לא בא, עכשיו התחיל לנעום לי, כאילו עכשיו הוא חזן בימים נוראים. חלס! לא, לא היה בא לי, אבל אתה יודע, מה שאתה אומר לי עכשיו, אני... וואלה, אני אנסה. טוב, נגמר הסיפור. והוא אומר לקליש הזה, היום בבוקר, הגעתי למכון מור, ז'בוטינסקי. עוצר אותי איזה ויז'ניץ אחד, כמוך. עכשיו, הוא אומר, לא, אני לא ויז'ניץ, אני בלז. הוא אומר, לא, כולכם אותו דבר, ויז'ניץ, אתם עם החלפות הארוכות האלה, כולכם פה ויז'ניץ, בשבילי. לא יודע, יש מלא חסידויות, לא משנה, זה כל מיני כאלה... אז יש מאפיית ויז'ניץ, אני כולם מכירים את אלה, לא משנה. הוא אומר, ראיתי ויז'ניץ כמוך, עוצר אותי. טוב, הוא נכנס למונית, ואז אני מתחיל לנסוע, ואז הוא מסתכל עליי במראה, הוא אומר לי, זה אתה! אמרתי, מה זה אני? זה אתה! מה זה אני, אחי, מה קרה? אני זה אני, מה אני יכול לעשות? זה אני, נכון? הוא אומר, אתה לא זוכר לפני 9 שנים, אני... מה לא אומר? תראה מה קרה לך, אחי! מה זה הזקן הזה, אחי? תראה מה קרה לך! הוא אומר, מה קרה לי? בגללך, תקשיב! עצרת המוני, התחילו לדבר, תקשיב טוב, אני הלכתי לשיעור תורה הזה של הרב הזה. אה, סבבה, וזה התחיל לדבר איתו אחרי זה, ראיתי, מה זה הוא בעיינים? התחלנו להחליף טלפונים וזהו, התחלנו ללמוד ביחד, תראה מה קרה לי, אחי! אבל מה איתך? מה איתך? הגולם קם לי ליוצרו! תראה איך אני ותראה אותך! אמרו לו, אני... מה, אתה לא זוכר על מה שאמרת לי אז? אז הוא אמר לו, בוא נעמי, תדע שאתה מהם? לא הייתי נכנס לך למונית בכלל. שכחתי להגיד לכם את זה, זה חשוב. נחזור אחורה? טוב, ש... והוא אמר לו, בוא נעמי, תדע שאתה מהם, מה שנקרא פרו-דתי? וואלה, לא הייתי עולה למונית שלך בכלל. אז הוא אומר, אתה רואה, אם הייתי עכשיו, הייתי רק כמוך אחר עם כל האביזרים, לא הייתה לי למונית שלי, נכון? ולא הייתה לי עכשיו ויז'ניץ.
אומר, נכון, מה זאת אומרת, אני מסתרב. כאילו, אני כאילו בסמוי, מה שנקרא. אז כמו שהיה איזה ילד אחד אמר לאבא שלו, אני רוצה להתחפש לפורים. אמר, אתה רוצה להתחפש? אני רוצה להתחפש לשוטר. אז אבא קרא לו לאקדח וקפצונים. אמר לו, מה עם המדים? אמר, אתה שוטר סמוי. זה חוסך את ה... כן. טוב, בקיצור, לענייננו הנקודה העיקרית זה לדעת, אתה מקבל שכר גם על העמל. לא אכפת לי מה התוצאות. לפעמים התוצאות יהיו כאלה, לפעמים התוצאות אחרות, זה בכלל לא משנה. מבחינת שמיים ומבחינתנו האישית, אנחנו צריכים ללמוד להעריך מאמץ. בן אדם משתדל עבורנו, בן אדם ניסה לעזור לנו, לא משנה מה, גם אם הוא לא סיפק את הסחורה. אולי אפילו השכר שלו אפילו יותר גדול. כי אין לו את הסיפוק של הסיום, עצם הרצון לעשות את זה. עכשיו, אם בעלך אומר, אני רציתי לעשות לך את זה, באמת, אני חשבתי על זה. אל תגיד לו, בסדר, אבל תכף, אתה עושה את השון עבר? יאללה, יאללה, תאמין לי, עזור אותך. דיבורים, דיבורים, דורים. אז זה לא יפה. בסדר, למדנו היום, את זה שהוא רוצה, קיבל נקודות זכות אצלנו. יפה. נקודה אחרונה. הנקודה האחרונה היא בעצם המושג הזה שאנחנו רוצים. אוקיי, הבנו שאנחנו רוצים ורוצים להשתפר, אבל אנחנו דוחים דברים. אנחנו דוחים דברים. אין לנו כוח להתמודד, היה אחד הגיע לרב שלו. אמר לו, הרב, אני רוצה להתחתן עם בחורה צעירה ממני ב-20 שנה. אמר לו, אז תתחתן. אמר, אני נשוי כבר. אומר, אז או תתגרש. הוא אומר, לא רוצה, אני אוהב את אשתי. אז תעזוב את הבחורה בת 20. אמר, לא רוצה, אני רוצה בחורה בת 20. אמר לו, אז תתנצר. אמר לו, מה זה קשור? אני הולך לבלט את המוח לקומר, עזוב אותי עכשיו, אני כבר... לפעמים אין לנו כוח כבר, די, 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 אל תבלבל את המוח כבר, אתה מבין? עזוב אותי, עזוב אותי. ואנחנו אוהבים להיפטר ממטלות, בסדר? אוהבים לדחות דברים, אוהבים... אין לנו כוח לסבל, בסדר? זה הגדרה. כי אנחנו דוחים רק משימות קשות, משימות מורכבות, משימות שהן קשות לנו. איך באמת אנחנו יכולים להזיז את עצמנו קצת? שלא נפספס. שלא נפספס, כי אנחנו יכולים לפספס הרבה מאוד הזדמנויות בחיים שלנו. הזדמנויות להיטיב למישהו, הזדמנויות לשנות את החיים, ואין לך הרגשה יותר טובה מהשלמה של איזושהי... אתה יודע שראיתי מחקר שראה שאפילו יש לך כל מיני הודעות כאלה בטלפון, שאתה כאילו צריך למחוק אותם, מה שנקרא? התראות כאלה, התראות, התראות. עצם המחיקה של התראות נותן לך סיפוק. אך, הנה, אך, הנה, אך, הנה. אתה מרגיש טוב, אז כאילו, הורדתי מהראש לי דברים. זה הרגשה נעימה, בוא נעשה את זה כבר, בוא נעשה את זה כבר. נעשה ונגמור עם זה מה שנקרא. זו הרגשה טובה. ותבינו שהיהדות בנויה על המידה שנקראת זריזות. בנויה. עד כך שנקרא לבעל התניא. בסדר, בעל התניא זה האדמור מחב"ד. הוא כותב ככה, כולנו מכירים את אגדת יצחק? יופי. מה מיוחד באגדת יצחק? תן לי מילה אחת, כאילו מה הטופ, הטופ, הטופ. כאילו מה היה שם הביצוע של אברהם אבינו מה שנקרא. איך? אמונה שלמה. אוקיי. טוב, לא התכוונתי באמת לשאול אתכם, חבר'ה, אני לא... מרגישים פה כאילו חופשי. בסדר, אתם צודקים, שנייה. רגע, לאט, לאט, לאט. טוב, אז יש אמרו פה אמונה שלמה. יש אמרו שהוא קם בבוקר. אמרת שלא יקום, כאילו, אז לא היה סיפור. אם הוא לא היה קם בבוקר, לא היה כדאי בכלל. כאילו... אבל מה שהיא אומרת זה נכון. חכה, אני לא רוצה לסכסך בינך, אבל היא צודקת. אני אקרא לכם את בעל התניא. בעל התניא, האדמור הזקן, אומר ככה. ידוע לכל גודל מעלת הזריזות. בכל המצוות. ועוד, זריזותו של אברהם אבינו עליו השלום, היא העומדת לעד. לנו ולבנינו עד עולם. תבינו שהעקדה זה לא איזה אירוע של לפני 5,000 שנה. אנחנו מזכירים את זה בבוקר בתפילה, בראש שנה תוקעים בשופר, בגלל העיל של ההוא, של במקום יצחק. כאילו כל זה, עקדה זה משהו מאוד מאוד מהותי ביהדות, שכביכול האמונה היא שהזכות של העקדה גם עומדת לנו, מה שנקרא. כי העקדה עצמה אינה נחשבת לניסיון כל כך גדול לערך מעלת אברהם אבינו. אברהם אבינו היה צדיק. הוא בדרגת נביא. הוא מדבר עם אלוקים. מה נראה שהיה לו אופציה? אלוקים לא מתאים לי. סליחה, עם כל הכבוד לא בא לי. אלוקים אומר לו, קח את בנך, את יחידך, את יצחק, ועלהו לעולה. מה יכול להגיד? עד פה. עד פה. הגזמת, הגזמת, הגזמת. אני אוהב אותך, אבל עד פה. אם אתה לא רוצה שאני אפני עורף, תחשוב על מה שעשית. תחשוב על מה שאמרת לי עכשיו, בוא, כך שבוא לטפס על עצמך. חס ושלום, כביכול, כן? למה? למה אני אומר את זה? מכיוון שהוא אומר,
שהעקדה עצמה אינה נחשבת כל כך ניסיון גדול לערך מעלת אברהם אבינו עליו שלום, בפרט שהשם דיבר איתו. זה לא שהוא קם בבוקר, מה עשה לכבוד השם? יאללה בוא נעקוד איזה ילד, יאללה בוא. הוא אומר, והרי כמה וכמה קדושים מסרו את נפשם על קדושת השם. יש אנשים, לאורך כל הדורות, היום אין לנו את הניסיונות האלה, אבל יש, היו תקופות של אינקוויזיציה, היו תקופות של השואה, היו תקופות של כל מיני מסעי צלב אצל הנוצרים, שאם אתה לא מתנצר, יארגו אותך. אם אתה לא מתאסלם, ירצחו אותך. ואנשים היו מוכנים ללכת לכבשן האש, היו מוכנים למות על היהדות שלהם. אז כאילו, עם כל הכבוד לאברהם אבינו, זה לא להקות הבן. את הבן, כאילו, אתה אומר, יאללה, אחד פחות, כפרה. לא משנה, היה לו רק אש, אחד, כאילו, היה לו גם ישמעאל, אבל כאילו, זה פחות, זה מה שנקרא. אבל, בסדר, הבן שלך, זה יפה להקוד מישהו אחר, כל הכבוד, באמת. מישהו אחר, יאללה, על הקורבן, אפרופו קורבנות. יאללה, הוא, מה? אבל בוא נראה אותך, גבר, בוא נראה אותך, מוותר על החיים שלך, מוותר על החיים שלך. בלי קשר לכם, פעם שמעתי דבר מאוד חכם, שלמות על קידוש השם, זה יפה, כל הכבוד, בוא נעד שמע, כל הכבוד. אבל לחיות על קידוש השם, זה יותר קשה. אתה מבין? רגע אחד לעשות מה שנקרא, יאללה, וזהו. בסדר, זה יפה, כל הכבוד, זה, באמת, זה גדול. אבל בוא נראות לך יום-יום ככה, יום-יום, זה הרבה יותר קשה, בסדר? אבל ראינו מתאבדים בכל מיני ורסיות, נכון? ראינו, אף לא הבאתי למה קמיקזות ביפן לבשו קסדה. תחשוב על זה. הרי הם הולכים, טוב, לא משנה. שיחרף פחות אולי. אז מה מיוחד בעקדה? אלא רק שאברהם אבינו עליו השלום עשה זאת בזריזות נפלאה. וישכם אברהם בבוקר, אומרת התורה. ברור שהוא יקום בבוקר, מה אתה רוצה? לא, התורה מדייקת, וישכם אברהם בבוקר. אני לא בן איך הוא הלך לישון בכלל, בינינו. תראה איך אמרו לך, מחר אתה שוחט את הבן, אה? מי יכול להירתם? השם ירחם, אתה מבין? אבל זה רק גבר יכול. ללכת לישון, אחי, מה זה קשור? מחר יש מחר. עכשיו הולך לישון, אחי, מה קרה? רק שאברהם אבינו עליו השלום עשה זאת בזריזות נפלאה, להראות שמחתו וחפצו למלות רצון קונו. בסדר? אז הכותרת כביכול של העקדה היה באמת הזריזות. מפה בוא נלמד לזה, בסדר? להיות יותר זריזים. יותר זריזים, פירוש של דבר, אם עולה לך מחשבה טובה, רצון טוב, אל תדחה אותו. כמה טיפים בסיסיים. טיפ אחד, תשברו, זה נקרא לפרק את זה לביסים קטנים. ברגע שיש לך מטלה גדולה, מורכבת, אתה אומר, וואה, אחי, אחי, לא מתאים, לא מתאים. פרק את זה לביסים קטנים. קח את המטלה, בוא נראה איך אני יכול לחלק את זה למטלות קטנות, או לזמן קצר. זאת אומרת, אם אני עכשיו אישי את המטלה הזאת, אני צריך 3 שעות לדבר הזה, בוא תתחיל 10 דקות, בסדר? 10 דקות בלבד. תעשה משהו היום, עוד 10 דקות מחר, עוד 10 דקות מחר, מצוין. עוד דבר, ההרגשה הטובה. טכניקה חמודה, עשיתי את זה השבוע, אהבתי את זה. מה זה ההרגשה הטובה? יש לך איזה מטלה, בוא ניקח מה אני עשיתי, בסדר? אני קצת בלגניסט. כל אחד באופי שלו, אוקיי? לא מתבייש בזה. אין לי קשרון במוזיקה, ואני בלגניסט. עכשיו יש לי שולחן עבודה שאני עובד שמה, ו... זה הר. אני לומד למעלה. מה שאתה, אתה רוצה לראות, יכול להיות מה אכלתי בחודשיים האחרונים, אתה יכול לראות שם שאריות מדי פעם, אתה יכול לראות דפים שלמדתי, אתה יכול לראות שם, זה אתר ארכיאולוגי, זה פחות שולחן עבודה. עכשיו אמרתי, אוקיי, אני עובד על זה, אני עובד על זה. אז מה אתה עושה? אתה עושה ככה. א', אתה לוקח את המטלה, ב', תעצום את העיניים, ותחשוב איך אתה תרגיש אחרי שתעשה את זה. אני לא פותח את העיניים, ואני מדמיין שולחן נקי. ריח של כזה ניקיון, של הזה של החלונות, לא משנה, אני משתמש בזה להכל, לא משנה מה, יש לזה ריח טוב כזה. ריח של ניקיון. עכשיו, אני רציתי לחבר לעצמי עוד דברים שקשורים לאותה הנאה. למשל, דמיינתי לעצמי שאני נגיד חוזר מיום עבודה, ואני עייף, ואשתי החליפה מצעים. אתה מכיר את זה? נכנס למיטה עם מצעים לא חדשים אפילו. נקיים. בפרט אם זה חורף, אחי, חורף, וגשם בחוץ. זהו, אחי, אני מוכן למות פה, מה שנקרא. זהו, הגעתי לפסגה של החיים, עזוב אותי ככה הכל עכשיו.
עכשיו הכל בעיניים עצומות, כן? אני עם הניקיון, עם הוונדולין הזה, והמצעים החדשים, ועכשיו, פתח את העיניים, מסתכל על השולחן. אתה יודע, הרגשתי כזה, איך אני מסוגל לשבת פה? עכשיו אני מבין את אשתי, תאמין לי, שאומרתי, אני לא מבין, היה אתה יכול לשבת? די חזרים. ואז אחרי שאתה מרגיש את האיכסה, יאללה, כנס לפעולה. סדר את זה, אחי, אתה תרגיש פצצה. אפשרות שלישית, תעשה מה שאמרתי לכם, 321. מה זה 321? ספירה לאחור. 3, 2, 1, יאללה, יאללה, יאללה! זה אני עושה בבוקר. מה קורה לי, פנגר, אתה מתלהב היום יותר מדי. אני עושה את זה בבוקר. בבוקר, אפרופו המצעים, זה מהלילה של המצעים, קשה לי להיפרד מהם. משימת השעון מתעצל. יחיה מגיל. אני לא מאמין שהגיע הבוקר. אני פשוט לא מאמין שהגיע הבוקר. זה לא יכול להיות. הרב, לא יכול להיות. אני הרגע הלכתי לישון. ריבונו של עולם. איך, עוד יום, איך! סליחה שאני אומר את זה, לא. לא בא לי. לא בא לך? קבל. 3, 2, איך, כן, נכון, אני בסדר, נכון, אני דיברתי בזה. 3, 2, רד, קום, אני חי, קם, תפסיק, תעזוב אותי כבר. זהו. אני קם, אני אומר, אני קם. עכשיו אמרתי, תגיד לי, רב, זה לא עוזר לי. אני לא קם. בסדר? אתה יודע מה הסיבה? כי אתה לא באמת רוצה לקום, אתה מבין? זה יעזור למשהו שאתה רוצה, אבל קצה. בסדר? אבל אם אתה לא באמת רוצה, אז זה אני אומר לך, תדע לך. כל ההרצאות שבעולם, כל השיעורים בעולם, לא יעזרו לך ולא יועילו לך אם אתה או את לא תרצו להשתנות. ואם אנחנו רוצים להשתנות, ואמרו את זה לפניי, אם תרצו, אין זו אגדה. השם יברך את כולנו להשתנות כמו שצריך, אמן כן יהי רצון. תודה רבה, שבת שלום.